לא משנה, הוא, אני בגב, הוא כבר ראיתם, הוא תופס באזור סביר, הוא יכול לחבר את הברך למרפק מהצד, שני הצדדים, כן, ככה הוא גם סוגר לי קצת האגן, וגם מגן על הידיים, בסדר? אני, מהגב, לא פותח את הגב, כי עכשיו סתם ככה, בלי איזה מחשבה, משתדל שיהיו לי אחיזות, בסדר? ומשתדל לא להשקיע כוח שלא צריך, זאת אומרת, אם עכשיו נגיד, הוא סטטי, והוא חושב, לא יודע מה, ואני צריך קצת אוויר, אז אני אתפוס לי איזה אחיזה, וחכה, בסדר? אוקיי, אז עכשיו אנחנו מדברים על האומה פלטה. באומה פלטה אני צריך שהיד שלו תהיה חיצונית. בסדר? אם היד שלו מוצלבת, לא מתאים. מה, זה משחק. אם היא מוצלבת, אני אלך לארבע, אני אלך לארבע. אני... בצד אנחנו אומה פלטה, אז הוא כל הזמן הוא צריך להיזהר בגב, הוא צריך לראות מה הוא עושה. עכשיו הוא עסוק, נגיד, ולפתוח לי את ה-X, בסדר? אז לפעמים הוא שם, הוא שוכח. בסדר? וזה... אוקיי, אז בואו נעשה את הבסיס של אומה פלטה. נגיד, והוא תופס פה, זה משהו, לא יודע מה, אז אני תופס ופותח. ונכנס. עכשיו סתכלו. פה, אני צריך לדעת לאן, אני, הכיוון של הבריח לאן עובר. גם קדימה וגם הצידה. קדימה בשביל לשטח אותו. הצידה בשביל למרוח אותו לכיוון הכתף שאין לה, אין לו יד ולהפיל לו את האגן. מה הוא יכול לעשות מפה? רגע, רגע, רגע. כן, לא, זה בסדר. להתגלגל. למשל. כן. בשביל זה, הבסיס, בסיס, אני אתפוס כאן. להתגלגל. בסדר? זה קצת... זה טוב, אבל... זה קצת מסוכן, כי הוא יכול להעביר מעליי את הרגליים. זו אחיזה... רק שנייה. זו אחיזה נמוכה. תעלה על הרגליים. על שתיהן. רגליים. זה לא רגליים. לא, לא, לא. שים את הראש על המזרון. אוקיי. תעלה על הרגליים. יופי. עכשיו תעבור מעליי עם שתי הרגליים. שתיים. זה. ראיתם? חזור. מצוין. אוקיי, אז זה יכול למנוע את זה קצת פחות. דלהיבה תופס פה, אני לא מצליח לעשות. יש הרבה דברים שהוא עושה שאני לא מצליח, זה אחד מהם, בסדר? אבל יש פה אחיזה מצוינת שאנחנו נתרגל אותה עכשיו. אז אוקיי, אז עוד פעם, מההתחלה. יד בחוץ, או תתחילו משחרור אחיזה כבר, אני תופס אלכסון, תופס מלמטה, תופס את הדש של עצמי, פותח ועוטף, אוברהוק. אני יכול לעשות פה וויזר, אני יכול לא. עכשיו אני מוציא את הרגל, עכשיו תחסכו את השאלותיים, נכון? הוא יכול לתפוס לי פה את הרגל. עזבו את זה עכשיו. אני מעביר את הרגל, בסדר? ותופס כאן את החגורה. רגע, אבל אם הוא... עכשיו... אם יש לו אקדח. אז אם יש לו אקדח שם, אני שולף דורך ויורה. עכשיו תסתכלו, אני מיישר ומקפיץ הצידה את האגן עד שהוא משתטח על הרצפה. תופס אנדר הוק או תופס כאן או לא משנה מה, נשען סתם. סוגר ולוקח את הרגליים אחורה ועושה לו טאפ. אז אמרנו פה, אחיזה שנייה, קצת יותר מורכב, אני קם ותופס את האגן כאן ומפיל את האגן הצידה. בסדר? ו... שטאפ. השלישי גם חזק מאוד, תופס כאן, אבל שימו לב, מה ישתחרר? אין לי אחיזה על היד, אז אני צריך להיזהר. אני תופס כאן וקם, ותופס את האגן. ועכשיו אני עושה את זה. עוד פעם? כן. פעמיים לפחות. עוד פעם. גם תשבור פעם אחת.
הוא מפלה. בסדר, העברנו את הרגל מבחוץ לבריח הזה. אתה יכול להראות אותם את הפתיחה? כן. אני תופס ופותח עוד פעם. תפוס חזק. אני תופס כאן, בסדר? מביא את הידיים לאחורי הראש שלי ועושה אוברהוק ומנסה ללכת לאום הפלט. זה לא התרגיל היחידי מפה, אבל אחד התרגיל. הרגליים פונות לכיוון הראש שלו. זה לא טוב. יש וריאציות שזה יכול להיות טוב. אנחנו נדבר, לא היום, אבל תלוי אם הוא מרים את הראש או כן. אז תלוי מה, סליחה, כן, שאני דורך עליך. בכל מקרה, אני שואף לסיבוב שלם ולהפיל לו את האגן הצידה. עכשיו, אני, תראו כמה מהלכים יש פה, קוראים מהר, אבל עד שאני מנסה להכניע, אם אני אנסה מוקדם מדי, לא יהיה לי כלום. תופס, ו... בסדר? למה זה לקח זמן? כי זה אחיזה עמוקה, סליחה? יכול לתפוס פה, יכול להניח. אין בעיה. בסדר? זהו מפלט הבסיסי. דגש בטיחות פה, חבר'ה. אל תקומו מפה והכל יהיה בסדר. תנו לו להוציא את היד. כן. בסדר? כי קרה כבר שבסוף התרגיל כבר קרו כתף וכל מיני כאלה מסתם. אז עשינו. יאללה. כן, תסתכלו פה, אני מחזק את הכתף, אני עוד לא יכול להכניע אותו. בסדר? אני לא יכול, אני אקור. הוא יגדל, יגדל. בסדר? גם אם אני אתפוס כאן, אז מה, תפסתי את זה, אני לא יכול לקום. אז מה אמרנו? רוצה לשים אותו על הבטן, איך זה עובד? חבר'ה, זה עובד קדימה, אבל זה לא מספיק, נכון? כי יש לו יד שם, שים את היד. ראיתם? אני יכול לדחוף פה כמה שאני רוצה, אבל יש לו יד. אבל זה עובד גם הצידה, אז אני פותח. בסדר? תקום עוד פעם. אז יש לי אחת, שתיים, עוד פעם. עכשיו תתעקש קצת לא לשכב. בסדר? אז גם הצידה, גם קדימה. אבל בגלל היד הזו אני יותר כל הזמן לכיוון הזה ומושך אותה גם מפה. בסדר? עכשיו, ברגע שהוא נפל על כאן, עכשיו אני אתחיל להכניע. אז אני סוגר כאן חזק, אוקיי? וכאן, נחפש פה איזה אחיזה אם יש. בסדר? אני לא אצליב פה רגליים. לא צריך. ישיבת משוכה כזו. ועכשיו אני כאן, סליחה. פה תיזהרו, חבר'ה, לא צריך כל את הכתף. אני, תסתכלו איך זה עובד. אם עכשיו כאילו קצת קשה לי לקום, אז אני מושך פה, נכון? ובמקום לשים, א', אני יכול לשים יד. בסדר? מה הבא עם היד לפעמים? מישהו חזק בכתף, תתחיל להרים פה. תרים, או תרים אותי לשם. טוב, לא חשוב. הופכים אתכם, חבר'ה. כן. אז מה אני עושה? אני מושך כאן, וזה עוזר לי לקום. בסדר? יאללה. בוא רגע, נבוא. אמרנו, קודם כל, יש לו כאן... כמה כיוונים לצאת. כיוון ראשון, הוא מדלג מעלי עם הרגליים. קצת נחזור. כיוון שני, הוא מתגלגל ישר קדימה. כיוון שלישי, הוא מתגלגל... זה סקייפ קצת לא טבעי, אבל הוא מתגלגל אליי. מהיד הזו מתגלגל אליי. כן, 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 תפוס את הרגל. כן, תפשי, כן. בסדר? זה שלושה כיוונים פחות את הראשון. לצאת, בוא נתחיל. עם זה שהוא מדלג מעליי, זה חמור מאוד, הוא מדלג מעליי, הוא עושה לי פס גר כבר פה, ואין לי כלום, אם איחרתי, בסדר? אוקיי, אז בואו נראה, פשוט. הוא עובר לשם,
אני מסתובב איתו ביחד. יכול להיות שאני אקח ומפלט, יכול להיות שאחזור לגר. סביר יותר שאני רק אחזור לגר. עוד פעם. נכנסתי למפלט. הוא מבין מהר, לא הספק לתפוס, דילג, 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 לא מתעקש, כאן. ועכשיו, חוזר לגר. אם הוא ישאיר לי פה את היד, אני אחזור עוד פעם למפלט. אם לא, אם הוא יעשה פוסט חזק או משהו, אני אחזור לגר. זהו, יכול להיות גב כשלם, יכול להיות גב על היד שלו, ואז הוא כבר צריך להיזהר. בסדר? צריך להיזהר. תמיד צריך להמשיך להיזהר פה. גם אני וגם הוא, בסדר? עוד פעם. אחת, אז אמרנו, פה אם אני מחכה, אכלתי אותה, כבר אין לי כלום, יש לי קצת היד הזו, אבל זה כבר לא עבור. אז לכיוון התנועה שלו, הוא מתגלגל, אני פה, וחוזר. ופה כבר אני יכול לתקן, נכון? אני יכול לנסות לתפוס כאן, לתפוס, או לא יודע. בסדר? אוקיי? יאללה. שהוא זיהה, הוא מולי, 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 גר, גר, גר. הוא זיהה את הפליק ליד פעם, הוא כבר הבין מהר, שם ראש, הופ! אני צריך להתגלגל. צריך לעשות את זה. לא לעזוב את היד בשום מקרה. עזבתי את היד, הוציא את היד, נגמר. בסדר? כן, כן. הוא לא יודע, הוא לא יודע. לא שמעת מה אמרת. אז מפה אני מתגלגל. אוקיי, זה הראשון. השני, אמרנו, הוא הרגיש שאני כבר תופס כאן את האגן, או שהוא מנסה להעביר רגליים, אני לא נותן לו להעביר רגליים, מתגלגל קדימה. אני מתגלגל איתו. בסדר? דבר ראשון, אני רואה אם הוא ערני פה ביד, הופ, לוקח לו ריסטלוק פה. זה. בסדר? אם הוא ערני, הוא יתפוס משהו. אבל אם לא, אז אני אתפוס כאן. ועשה לו ריסטלוק פה. אם לא, אם אין לי כאן כלום, אני עולה למעלה. משולשת, תלוי מה. או... אני אכניע אותו כאן. בסדר? בואו נראה. הגענו לכאן. בואו נעשה הכל. הוא לא עובר. איך שנתתי, הוא מתגלגל. פעם אני מלווה אותו, מתיישב כאן, לא נותן לו לשחרר. אתה רואה, אני לא משקיע פה מאמץ, אני תופס כאן. יש לי ריסטלוק, הופ, לוקח. אם אין, אני יכול לנסות לעבור למה? בסדר? או לחזור לאום הפלט, אבל עכשיו, אם אני רק אחזור, אז הוא יתגלגל עוד פעם. אז אני רוצה להקדים אותו. אתם רואים? אני יכול, אם יש לי אחיזה פנימית עוד יותר טוב ממני, אני אתפוס כאן. זהו, ומכאן. שוחרר. עוד פעם. קודם כל, הוא מתגלגל, אני הולך איתו. זה פשוט, נכון? יושב לו חזק כאן על הרגל, על הכתף. בסדר? ומכאן, מתגלגל עוד פעם על הכתף הזו, אבל מנסה עכשיו לתפוס אותו כאן. רואים? זה. זה כדי שיגמר הרצף הזה של הגלגולים. עכשיו זה כבר חזק, כי כבר עכשיו תפסתי את הגב לגמרי. יהיה לו קשה לצאת. כל עוד הוא ממשיך את הגלגול, אז יהיה לו קל. על אותו משקל אני יכול גם, הוא יתגלגל. אני קמתי, עשיתי עוד אחד, אבל עכשיו אני אנסה להקפיץ לו את האגן הצידה, כמו שאמרנו בהתחלה, כאילו, שלא יקרה. בסדר?
יאללה, זה ועוד אחד אחרון, רק שיהיה מגניב וזהו. יאללה. עכשיו איתו, תגיד, מה אצלך עכשיו? תסתכלו, מה שקורה הרבה באום אחלה, זה לפעמים אתה נתקל בחבר חזקים, והם קמים, בסדר? קמים ומתחילים להרים. אז קודם כל, קודם כל, אם אפשר לתפוס פה דש, או פה, בסדר? פה, עדיף. כשהוא קם, פה. אני לא נותן לו להרים את הראש. אבל אם איחרתי, הוא מתחיל להרים אותי, אז אני לא מוותר עליה. בסדר? אתם רואים מה אני עושה? אני לא מוותר עליה. עכשיו פה תהיה מלחמה. אני אוריד והוא ירים. זה. בוא נראה. הוא ירים. אני לא מוותר עליה, אז תסתכלו מה זה עושה. אני חוסם לו את התנועה אחורה. רגע, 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 הוא מרים. אז קודם כל, זה, משוך את היד, כן, זה אסור שיקר. אז אם אין לי את האחיזה פה שדיברנו, אם יש לי את האחיזה פה והוא קם, בסדר? אני אתפוס אותו כאן לאיזשהו ישר, או שאני אלך לאום הפלט. אבל אם אין לי את האחיזה, קם, אז קודם כל נשמור על היד, ואז אני אחפש את הרגל. בסדר? רן, חזרנו לגלגול שאיתו, אבל אילצנו אותו להתגלגל עכשיו. בואו נראה אותו. אני... עכשיו תראו, אם למישהו תרים, אם למישהו פה כואב הגב, הופ, מפסיקים, לא מרימים כלום. בסדר? זה עלול ככה להעמיס על הגב התחתון. אז תסתכלו כמה... תעשו חיבורים. הוא מתחיל לקום, אם אני אעבוד פה טוב, הוא לא יקום, נכון? אבל עכשיו איחרתי. והוא קם, אז אני לא מפספס את היד. ועכשיו תסתכלו, אני מסתובב עם הראש. בין הרגליים שלו. אבל אם הראש שלו נמוך, מה אמרנו לאן שהראש הולך? אז אני אמשיך פה מוחלט. ואני אתגלגל רגיל. אבל אם הוא עשה פוסט... תראי, תראי, תראי. אוקיי. אז עכשיו... אני אלך לסוויפ מאחור. נעשה לאט. אתה בסדר כבר? לאט, הוא מרים. עוד פעם, הוא מרים. בוא רגע נהל, שלא נכביד עליו. לא, לא, תעשה פוסט, תעשה פוסט. כן, תדמיינו שאני פה עם הרגל. אני חוסר פה, שלא ילך יותר אחורה. ואני מכניס את הראש בין הרגליים שלו, ועכשיו הסוויפ יהיה פה. וחזרנו לכאן. אני יכול ישר לנסות ללכת למעלה? ליסלוק, נכון? סליחה. או, הוא מופיע. יאללה, זה אחרון, זה בשביל הכיף באמת, אבל אחרי זה נעשה קצת. יאללה. בואו נחזור על הנקודות שלו ושלי. אני בגב. הוא כבר ראיתם, הוא תופס באזור סביר, הוא יכול לחבר את הדרך למרפק מהצד, שני הצדדים. כן, ככה הוא גם סוגר לי קצת האגן, וגם מגן על הידיים, בסדר? אני, מהגב, לא פותח את הגב, כי עכשיו סתם ככה, בלי איזה מחשבה. משתדל שיהיו לי אחיזות, בסדר? ומשתדל לא להשקיע כוח שלא צריך. זאת אומרת, אם עכשיו נגיד, הוא סטטי. והוא חושב, לא יודע מה, ואני צריך קצת אוויר, אז אני אתפוס לי איזה אחיזה וחכה, בסדר?
אוקיי, okay. עכשיו אנחנו מדברים על האום הפלטה. באום הפלטה אני צריך שהיד שלו תהיה חיצונית. בסדר? אם היד שלו מוצלבת, לא מתאים. מה, זה משחק. אם היא מוצלבת, אני אלך לארבע, אני אלך לארבע. אני... בצד אנחנו מפלט, אז הוא כל הזמן הוא צריך להיזהר בגב, הוא צריך לראות מה הוא עושה. עכשיו הוא עסוק, נגיד, ולפתוח לי את ה-X, בסדר? אז לפעמים הוא, הוא שוכח, בסדר? וזה... אוקיי, אז בואו נעשה את הבסיס של האום הפלטה. נגיד, והוא תופס פה, זה משהו, לא יודע מה, אז אני תופס ופותח. ונכנס. עכשיו סתכלו. פה אני צריך לדעת לאן, אני, הכיוון של הבריח לאן עובר. גם קדימה וגם הצידה. קדימה בשביל לשטח אותו. הצידה בשביל למרוח אותו לכיוון הכתף שאין לה, אין לו יד ולהפיל אותה גם. מה הוא יכול לעשות מפה? רגע, רגע, כן, לא, זה בסדר. תתגלגל. למשל. כן. בשביל זה, הבסיס, אני אתפוס כאן. תתגלגל. בסדר? זה קצת... זה טוב. אבל זה קצת מסוכן, כי הוא יכול להעביר מעלי את הרגליים. זו אחיזה, רק שנייה. זו אחיזה נמוכה, תעלה על הרגליים. השתן, רגליים, זה לא רגליים, לא, לא, לא. שים את הראש על המזרון. אוקיי. תעלה על הרגליים. יופי. עכשיו תעבור מעלי שתי הרגליים. שתיים, זה. ראיתם? עזור. מצוין. אוקיי, אז זה יכול למנוע את זה קצת פחות. דלהיבה, תופס פה. אני לא מצליח לעשות. יש הרבה דברים שהוא עושה שאני לא מצליח, זה אחד מהם. בסדר? אבל יש פה אחיזה מצוינת שאנחנו נתרגל אותה עכשיו. אז אוקיי, אז עוד פעם, מההתחלה. יד בחוץ, או תתחילו משחרור אחיזה כבר, אני תופס אלכסון, תופס מלמטה, תופס את הדש של עצמי, פותח ועוטף. אוברהוק. אני יכול לעשות פה וויזר, אני יכול לא. עכשיו אני מוציא את הרגל. עכשיו, תחסכו את השאלותיים, נכון? הוא יכול לתפוס לי פה את הרגל. עזבו את זה עכשיו. אני מעביר את הרגל, בסדר? ותופס כאן את החגורה. רגע, אבל אם הוא... עכשיו... אם יש לו אקדח. אז אם יש לו אקדח שם, אני שולף דורך ויורה. עכשיו תסתכלו, אני מיישר ומקפיץ הצידה את האגן עד שהוא משתטח על הרצפה. תופס אנדר הוק או תופס כאן או לא משנה מה, נשען סתם. סוגר ולוקח את הרגליים אחורה ועושה לו טאפ. כן. אז אמרנו פה, אחיזה שנייה, קצת יותר מורכב, אני קם ותופס את האגן כאן ומפיל את האגן הצידה. בסדר? ו... השלישי גם חזק מאוד, תופס כאן, אבל שימו לב, מה ישתחרר? אין לי אחיזה על היד, אז אני צריך להיזהר. אני תופס כאן וקם, ותופס את האגן. ועכשיו אני עושה את זה. עוד פעם? כן. פעמיים לפחות. עוד פעם. גם תשבור פעם אחת. אומה פלאט. בסדר, העברנו את הרגל מבחוץ לבריח הזה. אתה יכול להראות עוד פעם את הפתיחה? כן. אני תופס ופותח עוד פעם. תפוס חזק. אני תופס כאן, בסדר? מביא את הידיים לאחורי הראש שלי ועושה אובר הוק ומנסה ללכת לאום הפלט. זה לא התרגיל היחידי מפה, אבל אחד התרגיל. הרגליים פונות לכיוון
הראש שלו, זה לא טוב. יש וריאציות שזה יכול להיות טוב. אנחנו נדבר, לא היום, אבל תלוי אם הוא מרים את הראש או כן. אז תלוי מה, סליחה, כן, שאני דורך עליך. בכל מקרה אני שואף לסיבוב שלם ולהפיל לו את האגן הצידה. עכשיו, אני, תראו כמה מהלכים יש פה, קוראים מהר, אבל עד שאני מנסה להכניע, אם אני אנסה מוקדם מדי, לא יהיה לי כלום. תופס. ו... בסדר? למה זה לקח זמן? כי זה אחיזה עמוקה, סליחה? יכול לתפוס פה, יכול להניח. אין בעיה. בסדר? זהו מפלט הבסיסי. דגש בטיחות פה, חבר'ה. אל תקומו מפה והכל יהיה בסדר. תנו לו להוציא את היד. כן. בסדר? כי קרה כבר שבסוף התרגיל כבר קרו כתף וכל מיני כאלה מסתם. אז עשינו. יאללה. כן, תסתכלו פה, אני מחזק את הכתף, אני עוד לא יכול להכניע אותו. בסדר? אני לא יכול, אני אקור. הוא יגלה, הוא יגלה. בסדר? גם אם אני אתפוס כאן, אז מה, תפסתי את זה, אני לא יכול לקום. אז מה אמרנו? רוצה לשים אותו על הבטן, איך זה עובד? חבר'ה, זה עובד קדימה, אבל זה לא מספיק, נכון? כי יש לו יד שם, שים את היד. ראיתם? אני יכול לדחוף פה כמה שאני רוצה, אבל יש לו יד. אבל זה עובד גם הצידה, אז אני פותח. בסדר? תקום עוד פעם. אז יש לי אחת, שתיים, עוד פעם. עכשיו תתעקש קצת לא לשכב. בסדר? אז גם הצידה, גם קדימה. אבל בגלל היד הזו אני יותר כל הזמן לכיוון הזה ומושך אותה גם מפה. בסדר? עכשיו, ברגע שהוא נפל על כאן, עכשיו אני אתחיל להכניע. אז אני סוגר כאן חזק, אוקיי? וכאן, מחפש פה איזה אחיזה אם יש. בסדר? אני לא אצליב פה רגליים. לא צריך. שיבת משוכה כזו. ועכשיו אני כאן, סליחה. פה תיזהרו חבר'ה, לא צריך כל את הכתף. אני, תסתכלו איך זה עובד. אם עכשיו כאילו קצת קשה לי לקום, אז אני מושך פה, נכון? ובמקום לשים, א', אני יכול לשים יד. בסדר? מה הבא עם היד לפעמים? אם מישהו חזק בכתף, תתחיל להרים פה. תרים אותי לשם. טוב, לא חשוב. הופכים אתכם, חבר'ה. כן. אז מה אני עושה? אני מושך כאן, וזה עוזר לי לקום. בסדר? יאללה. בוא רגע, נבוא. אמרנו, קודם כל, יש לו כאן... כמה כיוונים לצאת. כיוון ראשון הוא מדלג מעליי עם הרגליים. קצת נחזור. כיוון שני הוא מתגלגל ישר קדימה. כיוון שלישי הוא מתגלגל, זה סקייפ קצת לא טבעי, אבל הוא מתגלגל אליי, עם היד הזו מתגלגל אליי. כן, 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 תפוס את הרגל. כן, כן. בסדר, זה שלושה כיוונים פחות יש לו. לצאת, בוא נתחיל. עם זה שהוא מדלג מעליי, זה חמור מאוד, הוא מדלג מעליי, הוא עושה לי פס גב כבר פה, ואין לי כלום, אם איחרתי, בסדר? אוקיי, אז בואו נראה, פשוט. הוא עובר לשם, אני מסתובב איתו ביחד. יכול להיות שאני אקח מפלט, יכול להיות שאחזור לגרדה. סביר יותר שאני רק אחזור לגרדה. עוד פעם. נכנסתי למפלט, הוא מבין מהר, לא הספק לתפוס, דילג, לא מתעקש, כאן. ועכשיו, חוזר לגב. אם הוא ישאיר לי פה את היד, אני אחזור עוד פעם למפלט. אם לא, אם הוא יעשה פוסט חזק או משהו, אני אחזור לגב. בסדר, הוא יכול להיות גב שלו, אני יכול להיות גב על היד שלו, ואז הוא כבר צריך להיזהר. בסדר?
צריך להיזהר. תמיד צריך להמשיך להיזהר פה. גם אני וגם, בסדר? עוד פעם. אחת, אז אמרנו, פה אם אני מחכה, אכלתי אותה, כבר אין לי כלום, יש לי קצת היד הזו, אבל זה כבר לא עבור. אז לכיוון התנועה שלו, הוא מתגלגל, אני פה, כאן, וחוזר. ופה כבר אני יכול לתקן, נכון? אני יכול לנסות לתפוס כאן, לתפוס, או לא יודע. בסדר? אוקיי? יאללה. שהוא זיהה, הוא מולי, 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 גר, גר, גר. הוא זיהה את הפליק ליד פעם, הוא כבר הבין מהר, שם ראש, הופ! אני צריך להתגלגל. צריך לעשות תל. לא לעזוב את היד בשום מקרה. עזבתי את היד, רציתי את היד נגמר. בסדר? כן, כן. הוא לא יודע, הוא לא יודע. לא שמעתי מה אמרת. אז מפה אני מתגלגל. אוקיי, זה הראשון. השני, אמרנו, הוא הרגיש שאני כבר תופס כאן את האגן, או שהוא מנסה להעביר רגליים, אני לא נותן לו להעביר רגליים, מתגלגל קדימה. אני מתגלגל איתו. בסדר? דבר ראשון, אני רואה אם הוא ערני פה ביד, הופ, לוקח לו ריסט לו פה. זה. בסדר? אם הוא ערני, הוא יתפוס משהו. אבל אם לא, אז אני אתפוס כאן ועשה לו ריסט לוק פה. אם לא, אם אין לי כאן כלום, אני עולה למעלה. משולשת, תלוי מה. או... אני אכניע אותו כאן. בסדר? בואו נראה. הגענו לכאן, בואו נעשה הכל. עכשיו הוא לא עובר, איך שנתתי הוא מתגלגל. פעם אני מלווה אותו, מתיישב כאן, לא נותן לו לשחרר. אתה רואה, אני לא משקיע פה מאמץ, אני תופס כאן. יש לי ריסט-לוק, הופ, לוקח. אם אין, אני יכול לנסות לעבור למה? או לחזור לאום הפלטה, אבל עכשיו, אם אני רק אחזור, אז הוא יתגלגל עוד פעם. אז אני רוצה להקדים אותו. אתם רואים? אני יכול, אם יש לי אחיזה פנימית עוד יותר טוב ממני, נתפוס כאן. זהו, ומכאן. עוד פעם, קודם כל, הוא מתגלגל, אני הולך איתו. זה פשוט, נכון? יושב לו חזק כאן על הרגל, על הכתף. בסדר? ומכאן, מתגלגל עוד פעם על הכתף הזו, אבל מנסה עכשיו לתפוס אותו כאן. רואים? זה. זה כדי שיגמר הרצף הזה של הגלגולים. עכשיו זה כבר חזק, כי כבר עכשיו תפסתי את הגב לגמרי. יהיה לו קשה לצאת. כל עוד הוא ממשיך את הגלגול, אז יהיה לו קל. על אותו משקל אני יכול גם, הוא יתגלגל. אני קמתי, עשיתי עוד אחד, אבל עכשיו אני אנסה להקפיץ לו את האגן הצידה, כמו שאמרנו בהתחלה, כאילו, שלא יקרו. בסדר? יאללה, זה ועוד אחד אחרון, רק שיהיה מגניב וזהו. יאללה. תגיד, מה אצלך עכשיו? תסתכלו, מה שקורה הרבה בו מחלה, זה לפעמים אתה נתקל בחבר חזקים והם קמים, בסדר? קמים ומתחילים להרים. אז קודם כל, קודם כל, אם אפשר לתפוס פה דש,
פה דש, פה, פה, בסדר? פה, עדיף. שוקה, פה. אני לא נותן לו להרים את הראש. אוקיי? אבל אם איחרתי, הוא מתחיל להרים אותי, אז אני לא מוותר עליה. בסדר? אתם רואים מה אני עושה? אני לא מוותר עליה. עכשיו פה תהיה מלחמה. אני אוריד, והוא ירים. זה. בוא נראה. הוא הרים. אני לא מבטר על היד, תסתכלו מה זה עושה. אני חוסם לו את התנועה אחורה. רגע, רגע, רגע. הוא מרים. אז קודם כל, זה, לשוח את היד, לשוח את היד, לשוח את היד. כן, זה הסוג שיקר. אז אם אין לי את האחיזה פה שדיברנו, אם יש לי את האחיזה פה ווקה, בסדר? אני אקפוס אותו כאן למפיישת, או שאני אלך לאום הפלטה. אבל אם אין לי את האחיזה, קם, אז קודם כל נשמור על היד. ואז אני אחפש את הרגל. בסדר? לאן חזרנו? לגלגול שאיתו, אבל אילצנו אותו להתגלגל עכשיו, בואו נראה אותו. אני אקרא, עכשיו תראו, אם למישהו, תרים, אם למישהו פה כואב הגב, הופ, מפסיקים, לא מרימים כלום. בסדר? זה עלול ככה להעמיס על הגב התחתון. אז תסתכלו כמה, תעשו חיבורים. הוא מתחיל לקום, אם אני אעבוד פה טוב, הוא לא יקום, נכון? אבל עכשיו איחרתי. והוא קם, אז אני לא מפספס את היד. ועכשיו תסתכלו, אני מסתובב עם הראש בין הרגליים שלו. אבל אם הראש שלו נמוך, מה אמרנו, נעד שהראש הולך, אז אני אמשיך פה מוכלה. ואני מתגלגל רגיל. אבל אם הוא עשה פוסט... תראי, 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 תראי. אוקיי, אז עכשיו... אני אלך לסוויפ מאחור. נעשה לאט. אתה בסדר כבר? לאט, הוא מרים. עוד פעם. הוא מרים. בואו רגע נהל, שלא נכביד עליו. לא, לא, תעשה פה, תעשה פה. כן, תדמיינו שאני פה מרים. אני חוסר פה. שלא ילך יותר אחורה. ואני מכניס את הראש בין הרגליים שלו, ועכשיו הסוויפ יהיה פה. וחזרנו לכאן. אני יכול ישר לנסות ללכת למעלה? ליסלוק, נכון? סליחה. או, הוא מופך. יאללה, זה אחרון, זה בשביל הכיף באמת, אבל אחרי זה נעשה קצת. Yeah.